M-Finance, מחויבים להגדלת ההון שלכם. הפודקאסט של ניר מרקוביץ'. הקדישו רבע שעה להבין מה עשה ההון שלכם החודש. שלום רב וברוכים הבאים לסיכום חודש נובמבר עם ניר מרקוביץ'. מה העניינים? אהלן רביב, מה העניינים? חודש מטורף היה לנו. עוד אחד כזה, לא? כן, עוד אחד. לא חושב שהיה לנו כזה. מה זה לא חושב? לא היה חודש... מאז ומעולם לא היה כזה חודש מורכב, תכף נדבר עליו. אבל לא היה לנו חודש כזה במהלך השנה, זה נכון, כן. זהו, בשיחה המוקדמת שלנו ישר, אני קפצתי למשהו רק מלקרוא את מה ששלחת לי, וישר אישרת לי את זה, חג ההודיה. זה הסיפור של נובמבר. חג ההודיה, Thanksgiving, תכף אנחנו נדבר על זה. אני חושב שזה אחד הסיפורים, אבל בהיבט הרגשי. תראה, אולי נספר קצת למי שומע אותנו, קורא אותנו, וצופה בנו, אז קצת ניתן קצת רקע באמת מה קרה. תראה, החודש הזה מחולק לשני חלקים. עד ה-20 לחודש, עד ה-20 לנובמבר פחות או יותר, ואחרי ה-20 לנובמבר. ראינו וי, רואים את זה, אולי אנחנו גם הבאתי גרף כדי להראות את זה, שזה גרף מדהים מבחינת הוי. מה זה אומר וי? ראינו ירידה עד ה-20 לחודש של 5%, ואז תיקון של 5% במשך 10 ימים. שזה יצר את הוי, הירידה והעלייה. שזה התיקון החודשי הכי גדול שנראה מאז ומעולם. וזה, ופה ניכנס קצת לדברים, ועוד מעט אנחנו נדבר על מספרים, ומה קרה, ואיך קרה, ונביא לזה מספרים, ונתונים, ונאושש, ומקרו, ודוחות. בסוף, וזה מה שחשוב אולי לדבר, בעניין, כי אנחנו עושים פודקאסט על השקעות, ואנחנו אנשי מספרים וניתוחים, אבל בסוף השקעות, ובעיקר ניהול הון, זה רגש. זה משמעות רגשית. כי אנחנו ראינו עד ה-20 לחודש, את הרגש של הפחד שולט בשווקים, ו-120 לחודש, ה-Thanksgiving, שזה חג ההודיה, שזה הכרת התודה, ראינו את הרגשות החיוביים, ואני בכוונה אומר רגשות חיוביים צצים, וראינו את השוק עולה, ורגש חיובי משתלט על השוק. שוב, אנחנו בפודקאסט פיננסי מדברים על רגשות. כן. וזה מאוד מאוד משמעותי לתהליך, כי אנחנו כל הזמן מדברים בניהול הון, אני מדבר על יעד ועל דרך. וכשאתה מנטרל את הרגשות של הפחד, וגם של ההכרת תודה, שאתה מנטרל אותם מההשקעות, מכיוון שיש לך יעד ודרך, יותר קל לך להתמודד עם חודשים אינטנסיביים כמו החודש הזה. כי מי שאחרי 20 יום קיבל פיק ברכיים פתאום, ירידה של 5%, כי השמיים נפלו, הפסיד הרבה כסף. ומי שהבין ויודע ומבין לאן הוא הולך, ומבין את היעד שלו ומבין את הדרך, מנטרל את הרגש מניהול ההשקעות שלו ומניהול ההון שלו. וזה, ראינו את זה החודש בצורה קיצונית, ממש את הווי הזה של הירידה ושל העלייה. אבל שאלה אחת, קרה משהו ב-20 לחודש? מבחינת אירועים, ריבית, עניינים, קרה משהו ספציפי? כן, מה-20 לחודש ראינו מספר פרמטרים שנכנסו ובו זמנית השפיעו על מה שקרה. קודם כל, בוא נדבר עד ה-20 לחודש, ואז מילה 2, ואז נריץ מה קרה 120 לחודש. עד ה-20 לחודש שלט הפחד. כל הנושא של ה-AI, כן הדבר האמיתי, לא הדבר האמיתי, הפחד, לא היו נתונים בשווקים, כן ריבית, לא ריבית, כל זה למעשה יצר לחץ על המשקיעים. איפשהו סביב ה-15 לחודש, 16, 17, אני לא זוכר בדיוק את התאריך המדויק, NVIDIA פרסמה את הדוח שלה, נדבר על הדוח, וראינו לחץ גדול בשווקים, עד הדוח וגם קצת אחריו. לא בגלל NVIDIA אגב. אז זה מה שראינו קודם. 120 לחודש ראינו למעשה מין צומת של 3, 4, 5, 6 נקודות שהצטלבו ויצרו את העלייה המדהימה. שמה הן? אז כן, אז בואו נעבור על הדברים. אז קודם כל, ב-21 לחודש, הנגיד, אם אני לא טועה, הנגיד של ניו יורק, דיבר, ולמעשה נתן רמז די ברור למשקיעים, שהריבית כנראה תמשיך לרדת. וזה הוריד לחץ גדול מהשווקים.
בנוסף, ראינו דוחות מקרו של האבטלה, ראינו דוחות מקרו שתומכים, ראינו דוחות מקרו טובים של האינפלציה, ראינו, אנחנו עוד מעט נרחיב על זה, אבל ראינו שם נתונים שתומכים בהורדת הריבית. אחרי 21 לחודש ראינו גם, שוב, לא מעט דוחות טובים של חברות לגבי הביצועים של הרבעון השלישי, ששוב יצר מומנטום חיובי. ראינו את הגופים המוסדיים, שעד ה-20 לחודש ראינו מימושים, וראינו שם שורטים, וראינו אותם יוצאים מהשוק. 120 לחודש, 21, 22, המוסדיים חזרו עם הרבה כסף שהם הכינו בצד לדבר הזה. והרימו חזרה בצורה פנטסטית את השוק. וגם ראינו דבר שנקרא מומנטום, זה דבר שידוע בשוק ההון, סביב ה-20-21 לנובמבר, כל שנה השוק סטטיסטית, עוד פעם, סטטיסטית חוזר לעלות. זה לא נתון שאם הוא היה סטנדלון, אגב, בפני עצמו היה מעלה את השוק, אבל החיבור של הנקודות האלה, החיבור של כל הנושאים האלה בבת אחת, אם באמת שוב, הרגש, העלו את השוק. וזה מה שקרה. אז מה בעצם קורה בשורה התחתונה? כאילו, אם אתה מסכם את הכל... תראה, בשורה האחרונה, השוק, אני מדבר על ה-S&P, כן? הנאסד"ק קצת התממש, אבל ה-S&P סיים על 0, שזה, אחרי שראינו ירידה של 5%, זה מדהים. ועוד פעם, בראייה שנתית, אנחנו רואים תשואה חיובית, שזה מדהים. אוקיי, בוא נעבור לדבר על התעסוקה. החודש שעבר לא היו דוחות, חזר? הממשל חזר לפעול או שהוא עדיין מושבת? כן, שכחנו לציין באמת הנקודה הזאת, בתוך מה קרה, באמת, דיברנו חודש שעבר, אמרתי לך שאני חושב, סביב ה-15-20 יגמרו, זה מה שקרה פחות או יותר. קודם כל, ההשבתה של הממשל נגמרה. אנחנו עדיין לא רואים את כל הדוחות, אבל ראינו את הדוח של האבטלה, ופה בדוח של האבטלה, אני קצת אגיד משהו וזה יישמע סתירה, אבל אנחנו רואים דוח טוב מבחינת המשקיעים. מה זה אומר דוח טוב מבחינת המשקיעים? זה אומר שהאבטלה היא בעלייה משמעותית, אני חושב שהכי משמעותית מאז 2021. עכשיו, בעולם רגיל, כשהאבטלה עולה, זה לא דבר בריא. אבל פה, מבחינת המשקיעים, שעיקר הרצון זה לראות את האינפלציה יורדת, ולראות את הריבית יורדת, אז זה דוח טוב מבחינת המשקיעים, כי זה אומר שאפשר יהיה להוריד את הריבית. אז זה הנתונים של האבטלה שתמכו בהורדת הריבית. אוקיי, ומה אומרים בעצם נתוני המקרו? כן, גם נתוני המקרו מסביב, עוד פעם, לאט לאט אין את כל הנתונים של המקרו, כמו שנדבר אולי אחר כך במכפילים וכל דברים, אין את כל נתוני המקרו שאנחנו רואים בגדול, אבל אנחנו כן יכולים לראות שהאינפלציה נמצאת תחת שליטה, תחת ה3%, שזה יעד האינפלציה של הפד. אנחנו רואים, אגב, אם אנחנו מסתכלים על האינפלציה בראייה של הנדל"ן והשוק הנדל"ן, אנחנו רואים שהאינפלציה האמיתית היא 2.2, שזה עוד פחות, זה לא כל כך טוב מבחינת שוק הנדל"ן, אולי נדבר על זה אחר כך, אבל אנחנו רואים שהאינפלציה היא סביב 2.2, אז סך הכל, יש לנו עלייה בגבייה במיסים, אנחנו רואים ברמת המקרו ביצועים טובים ובהתאם לציפיות. וגם זה תומך, בנושא של ההורדה של הריבית. ומה לגבי האג"חים? גם באג"חים יש לזה איזושהי השפעה על האינפלציה, לא? כן, בוודאי. אז האג"ח זה דבר מאוד מאוד מעניין השנה. קודם כל, זו שנה מאוד מעניינת, כי אנחנו רואים גם רווחי הון באג"ח, וגם כמובן בחלק המנייתי, שזה פנטסטי מבחינת המשקיעים. באג"ח התנהג ורץ די דומה לשוק מבחינת מה שקרה. כלומר, עד ה-20 לחודש ראינו עלייה בתשואות. שוב, כדי שנסביר. כשהתשואות באג"חים עולים, המחירים של האיגרת יורדת, ולמעשה המשקיעים רואים הפסדי הון. כשהתשואות באג"ח יורדות, המחירים של האג"ח עולים, והמשקיעים רואים רווחי הון. וראינו גם את המטוטלת הזאת באג"ח, וראינו בסוף, התשואות של האג"ח ירדו, מה שאפשר למחירים של האג"חים
לעלות, ובסוף זה יצר רווחי הון למשקיעים. כך בחשבון, אנחנו מדברים על האג"ח ל10 שנים. אג"ח ל10 שנים זה מחם ארוך, זה משך חיים די ארוך לאג"ח, וכל השפעה קטנה יוצרת תשואה משמעותית בתיק, זאת אומרת, תיקח עלייה של, או שינוי בתשואה של 0.3, 0.2, זה יכול לזרוק למעלה 1.5% לפעמים בתשואה בחודש באג"ח, זה תשואה מדהימה. וואלה. אוקיי, ואנחנו דיברת גם על NVIDIA בהתחלה, בוא תספר איך היא בעצם, מה הדוח שלה אומר, איך זה השפיע. כן. אז כל השוק באמת חיכה עד ה-15, ישב על הגדר, ראינו, כן פוזיציית שורט, לא פוזיציית, כן היה, לא היה, הדבר אמיתי, לא הדבר אמיתי. יאמר לזכות NVIDIA בצד החיובי, אני לא מתייחס כרגע למחיר המניה, אבל בצד החיובי, המניה הזאת מספקת את הסחורה. סיפקה את הסחורה, דוח פנטסטי, מדהים, תחזיות מדהימות קדימה, אנחנו חושבים שהם יעמדו בתחזיות, כן? אבל בינתיים המניה נראית טוב מאוד, היא מגיעה כל פעם לדוח הרבעוני, ומצליחה רבעון אחרי רבעון לשמור את השוק למעלה. וזה טוב מאוד למשקיעים, טוב מאוד למניה כמובן, ואנחנו מקווים שזה הדבר האמיתי, והיא תמשיך בדרך הזאת. אוקיי, בוא נעבור לדבר על הסקטורים. בעצם היה לנו חודש בסופו של דבר מאוזן, אז תמיד יש כאלה שעולים, כאלה שיורדים, מי משך למעלה, מי משך למטה. נכון. בוא נדבר קצת על הסקטורים באמת. נדבר על הסקטורים שעלו קודם כל. הסקטורים החיוביים, ואני רואה את זה בכלל ברמה של כל ההסתכלות, בצורה מאוד חיובית, דווקא הסקטורים הדפנסיביים, הסקטורים היותר ישנים נקרא לזה, old school, מה שנקרא, דווקא הסקטורים האלה ייצרו תשואה, ותשואה יפה. ראינו את סקטור הבריאות קופץ בצורה מדהימה, 8-9% אם אני זוכר נכון, בחודש אחד. שוב, נהנה מכל מיני, גם הנושאים של ההשבטה של הממשל, גם הסקטור היה קצת מאחורה כל השנה, נהנה מאחלה ביקושים, וסקטור דפנסיבי, כלומר, הוא סקטור שאתה יודע, שהוא יודע לייצר תזרים. כן, הוא גם סבל מכל ענייני המכסים של טראמפ, וזה בתחילת השנה. אמרנו, ברגע שטראמפ מניח לסקטור הזה בשקט, אני חושב שאמרתי את זה באחד הפרקים. הוא מניח לו להיות בשקט, הוא יודע לייצר כסף. אז זה אחד, ראינו סקטור החומרים, את המטריאלס, גם נראה טוב, גם נהנה מהעלייה בביקושים לחומרים, והעלייה בביקושים זה מראה קדימה על צבר הזמנות, וזה מאוד מאוד בריא. אלה הסקטורים המרכזיים שראינו שם, גם סקטור הצריכה הבסיסית, חברות כמו קוקה קולה ראינו מטפסות, מייצרות תשואות חיוביות. שוב, אלו סקטורים הגנתיים, וממש הראו את התזוזה ותכף נדבר, אתה יודע מה, בוא נעבור לשלילים, הראו את התזוזה מהסקטורים של הטכנולוגיות, של התקשורת, של ה-AI. אלה שתמיד מושכים קדימה. מה שמשך, כן, מה שמשך ואנחנו מקווים שימשיך, כן, אנחנו לא רוצים שזה יפסיק, אבל אנחנו מקווים כל הזמן לאיזון. והסקטורים השליליים החודש שירדו, עוד פעם, הטכנולוגיה, התקשורת, שנהנו במרכאות מהסנטימנט השלילי, אני אומר, סביב ה-AI, וסביב כל הרחש בחש, אם זה הדבר האמיתי או לא דבר אמיתי, ואם זה יספק את הסחורה או לא יספק את הסחורה. אז השבע המופלאות חטפו שם וראינו ירידה, ובהסתכלות הוליסטית, הסתכלות רחבה, זה לא כזה נורא. כי אנחנו רואים שהכסף לא הלך. כלומר, הוא זז מצד לצד, וזה בריא, וזה נכון, לא לרכז את כל ההשקעות רק בטכנולוגיות ורק בחלומות. אז בעצם אנשים שעשו כל השנה רווח, אני שואל את זה כהדיוט, כן? עשו כל השנה רווח על מניות הטכנולוגיה ועל התקשורת, פשוט החליטו בנובמבר באיזושהי נקודת זמן, להעביר את הכסף לסקטורים האלה, של הבריאות ושל החומרים, או שזה לא כזה נדנדה? אוקיי. אתה אומר אנשים ואני אדבר על משקיעים, בסדר? כי יש לנו שני סוגי, או יש כמה סוגים, אבל נסתכל מלמעלה. יש את המשקיעים שהם המשקיעים המוסדיים, שלהם יש הסתכלות עם אסטרטגיה, עם חשיבה, עם הבנה, ויש את המשקיעי הבית, שמקבלים לפעמים החלטות שהן אינטואיטיביות, או על סמך רגש. אז כשאני מדבר על החלטות
מי הסיט את הכספים? בדרך כלל אני מתייחס למוסדיים, להתנהלות של המוסדיים, כי אצל המוסדיים אתה רואה חשיבה, אתה רואה דרך, אתה רואה יעדים, הם לא מתרגשים. המשקי הבית מקבלים החלטות שהן יותר טווח קצר. מבחינתי, אגב, טווח קצר זה גם 1.5 שנה. 1.5 זה טווח קצר מאוד להתנהלות בתוך השקעות, וההסתכלות צריכה להיות, שוב, לפי יעד, דרך, והמוסדיים מובילים את התהליכים האלה בדרך כלל. אוקיי, אנחנו נכנסים עכשיו לקראת סוף השנה, לשבוע מאוד מאוד חשוב, נכון? עם כל מיני דוחות. תראה, אנחנו נכנסים לקראת לחודש האחרון, אני לא חושב שדווקא השבוע הקרוב יהיה כזה קריטי ברמה שנתית. תראה, אנחנו לא הולכים לראות דוחות של חברות מרכזיות בשבוע-שבועיים הקרובים. אז הדברים די ברורים. אנחנו כן נראה את הנושא של האבטלה של חודש נובמבר, אנחנו כן נראה את הנושא של המדדים, לאן הם הולכים. כנראה שזה יתמוך בהחלטות הריבית, אבל, עוד פעם, אני זהיר, אבל אני אהיה מאוד מאוד מופתע אם זה יזוז, כי אנחנו לא רואים דברים משמעותיים שקרו, כדי שיהיה משהו קריטי שישנה את המגמה בשבוע-שבועיים האחרונים של החודש, שהיא מגמה חיובית מתחילת שנה. אוקיי, בוא נדבר על האינדיקטורים גם. צריך להתחיל עם נעים או עם AAI. בוא נתחיל דווקא עם העיניים. אין לנו נתונים. המוסדיים, אין לנו נתונים. שוב, השבתה של הממשל, עוד לא... חודש הבא הם אמורים לחזור הדוחות? אנחנו מקווים שיהיה לנו דוחות. אנחנו רואים מה המוסדיים עושים. אם נשארו עובדים אחרי מה שטראמפ פיטר, אתה אומר. לא, נשארו. אבל אנחנו רואים את הנתונים. אנחנו לא רואים נתונים חדשים, אבל אנחנו רואים מה המוסדיים עושים, אנחנו רואים את העבודה שלהם. אנחנו ראינו כן ב-AII, שזה כן אנחנו נציג את הגרף, פה אנחנו ראינו קצת את הירידה באופטימיות של משקי הבית, סביב ה-32, 33, זה קצת פחות מהממוצע הסטטיסטי הרב שנתי, האם המשקיעים קדימה חצי שנה אופטימיים או לא אופטימיים, אבל זה לא מהלך דרמטי או משמעותי כל כך. אוקיי, ומדד הפחד, מה מצבו? כן, מדד הפחד, אז החודש לעקוב אחרי מדד הפחד היה מדהים, ראית את המטוטלת של הפחד, ואז ראית איך כל המדד, בסוף המדד הפחד, מה שנקרא ויקס, לא ייצר איזו תשואה משמעותית, לא למעלה, לא למטה, זה מבחינת הפחד. כן ראינו במדברות הדיגיטליים שאנחנו מדברים עליהם מדי פעם, אנחנו ממשיכים לראות שם את ההתרסקות, סביב 19-20%. כמה זה עומד? על 80 ו... תלוי, זה שעה אנחנו מדברים. איך תדע מה קרה בבוקר שם, זה לא אנחנו מקליטים עכשיו, עד שהפרק יצא. 86, 87, 90. זה היה כבר 125, נכון? לא זוכר את המספרים עד הסוף, אבל אנחנו כן רואים שברמה השנתית, ראינו הפסד הון למשקיעים, שוב, מאוד מאוד קשה להעריך את המוצרים האלה, אחד הדברים היו בחשיבה שהם ייתנו גידור להשקעות, כרגע אנחנו לא רואים גידור, אנחנו רואים שיש להם את ההתנהגות שלהם ואת ההסברים שלהם, וכרגע הם צריכים לתת הסברים טובים למשקיעים. עוד דבר, המכפילים, מה מצבם? עדיין מוגזמים? לא מוגזמים, כאילו גבוהים. אנחנו נזהרים במילה מוגזמים, כי בסוף זה בהתאם לציפיות. כן, אנחנו רואים, עוד פעם, ראינו שבמכפילים, אנחנו נציג את הטבלה גם, ונסתכל, אז גם במכפילים, אנחנו רואים שהמכפילים ממשיכים להיות גבוהים, אנחנו רואים את זה כל השנה שהשוק יקר, זה לא מעניין את השוק שהוא ממשיך לעלות, וזה טוב שהוא לא סופר אותנו, אבל אנחנו רואים מכפילים, נכון, גבוהים, אנחנו רואים מחירים גבוהים של המניות, ראינו את הסקטור הבריאות, ההלפקר, מטפס למעלה, הם מכפילים. אנחנו רואים את הנדלן שם ממשיך להיות גבוה במכפילים שלו, ומחפש איך הוא יורד מהעץ הזה. אבל אנחנו ממשיכים לראות שהמחירים עולים, הרווחיות של החברות עולה. דיברנו על זה, הרווחיות עולה, אבל המחירים ממשיכים לטפס. עוד משהו קטן שלא היה פה בליינאפ שלנו, נתקלתי השבוע בידיעה שהכסף שבר את השיא במתכת. הכסף והזהב, ויש לא מעט קומודיטיז, סחורות, מחיטה, נפט, אנחנו לא מדברים על הקומודיטיז כתפיסתית. אני לא נכנס לדברים האלה, כי אי אפשר ממש לנתח אותם. יש להם את החיים שלהם, את המתווה שלהם, אתה יכול להביא אנליסט של נפט, שיכול לנתח לך לרמת המכלית שנוסעת,
איפה וכמה. זה זה פחות... לא, דיברנו על זה סוג של גידור, לא גם עם נכון, הזהב. בסוף הקומודיטיז, הסחורות, הם סוג של גידור, ואתה צריך, וזה לא גידור קלאסי, ואתה יכול למצוא את עצמך שם, מאבד לא מעט כסף על הימור לא נכון. אוקיי, אנחנו לא לגמרי מסכמים את השנה, אבל כן אנחנו נכנסים לחודש האחרון, אז איזה נקודות מרכזיות אתה יכול לסמן לנו על 2025, לפני שאני אשאל אותך על הראלי? אתה שואל אותי על 25, 26, על מה אתה שואל? תחדד את השאלה. נראה לי, בוא נסתכל על 25 קודם, ואז נדבר על הראלי ועל 26. תראה, אני אחבר את זה, בסדר? אני לא מסכם את 25, למדנו, אנחנו לימודי ניסיון, ראינו מה קרה החודש. אז אני עדיין לא בסיכום של 25, יהיה לנו זמן, חודש הבא, לשבת ולנתח ולהבין בדיוק מה קרה ב-25, ולהסביר בדיעבד מה היה. אני כן יכול להגיד, ושתי דברים שאני מסמן וראיתי את זה, וזה כן לסיכום של קצת של 25, אבל קדימה אולי גם ל-26, וכן רע לי או לא רע לי וכל הדברים האלה. תראה, אני מסמן שתי נקודות. אחד, לשוק יש תלות גבוהה מאוד, שוק ההון. יש תלות גבוהה מאוד כרגע בנושא ה-AI. ואם הולכים לנושא ה-AI, יש תלות מאוד גבוהה ב-NVIDIA. ולא יכול להיות שהמשקיעים ישבו ויחכו רבעון שלם, או שנה שלמה, רק לביצועים של חברה אחת. זה לא בריא. גם אם החברה מדהימה ופנטסטית, זה לא בריא. וראינו החודש את זה מול העיניים, שכולם חיכו לדוח, הדוח היה טוב, אז שוק עלה. ואם הדוח לא היה טוב, אז מה סוגרים והולכים? זה לא עובד ככה. אז זה אחד. 2, נקודה שאני מסמן, זה הנושא של הנדלן. הנדלן מחכה כבר הרבה זמן בפינה, שיורידו את הריבית. כרגע המשקיעים מחזיקים שם בשיניים. כי אי אפשר להחזיק תקופה כל כך ארוכה עם ריביות כל כך גבוהות במשכנתאות, בהשקעות, סביב הנדלן, בלי לראות ביצועים. והנדלן זה נקודה שלהערכתי תצטרך להיות בפוקוס ב-2026, ולראות האם הנגיד מזיז יותר מהר את ההורדות של הריבית, או מקדם את ההורדות של הריבית כדי לתת לנדלן את החמצן הדחוף שהוא צריך. אוקיי, ולסיום, יהיה רע לי, לא יהיה רע לי? תן לי איזה... תראה. הערכה, לא ניחוש, לא אימור, לא כלום. אנחנו לא ניחושים ולא הערכות. תראה, אני לא רואה משהו, כמו שאמרתי, בחודש הקרוב נתון או דוח שהוא על הפרק, שכמו שהיה לנו הדוח הרבעוני של NVIDIA, מה יהיה. אז אין לנו דוח כזה של אחת הגדולות שעל הפרק. אנחנו לא רואים משהו קרדינלי שהולך להיות בנושא של שוק האבטלה או בנושא של המדדים. אז אין שום סיבה שהשוק לא ימשיך את המומנטום החיובי שראינו כל השנה, בטח בשנה כזאת, ויסגור בצורה חיובית. מדהים, אז אנחנו מסיימים את השנה הזאת באופטימיות. פעם הבאה שניפגש יהיה אחרי שאתה תחגוג בקריסמס ותתנשק בניו אירס. וזהו, ותודה רבה. אז בוא אני אעשה לך את זה מסודר. בקריסמס ובניו איר, ב-31 דצמבר ב-12 בלילה, מגיעים התוצאות. ב-1 לינואר יש ניתוחים של השווקים. זה הזמן שאני... אתה מתנשק עם המסך. זה הזמן שאני יושב הכי צמוד למסכים. בסדר, כל אחד צריך להתנשק עם מה שעושה לו טוב. ודאי. מעולה ניר, המון תודה. תודה לך. שנה טובה לכולם. שנה טובה, ביי.